פרויקט חושבים חיובי, המטרה שלו זה לתמוך בתלמידים בעלי פוטנציאל, רצון ומחויבות במתמטיקה, מתוך מטרה לראות יותר ויותר תלמידים ותלמידות לומדים 4 ו-5 יחידות מתמטיקה, ובכל מגמה שלא תהיה שיוציאו את הציונים הגבוהים ביותר שאפשר. חברנו לקואליציה אינטל, פיליפס, CSR, IBM וחברת טארו ועיריית חיפה, המחלקה להעצמת תלמידים, וביחד אנחנו עושים את זה כבר שנה שלישית עם תלמידים מעירוני ג', מחוגים, מעירוני A. לאורך השנים אנחנו רואים שיפור בממוצע של 24% בציונים, שזה ללא ספק הישג גדול מאוד לילדים. אני מאוד נהניתי לבלות עם בר במשך שנה שלמה, נפגשנו פעם בשבוע כל יום ראשון, הסברתי לו על השביזות יום א' שיש בצבא, שקשה מאוד להתחיל את השבוע ביום ראשון, והוא מאוד עזר לי, ואני חושב שנהניתי אפילו הרבה יותר ממנו. נפגשנו כל יום ראשון בשעה 3:15 בדיוק, אחרי סנדוויץ' שהוא קיבל ושתייה חמה שוקו, ישבנו והכנו שיעורי בית, למדנו על שיטות לפתור את התרגילים בצורה מיוחדת במתמטיקה, והוא ממש השתפר עם השיעורים, והיום הוא כבר מתמודד עם התרגילים לבד. נתן לי ידע והוא עזר לי מאוד, והוא לימד אותי גם דברים מחוץ לפרויקט, וזה תרם לי הרבה. יופי, כתבת לו מכתב? כן. אתה מוכן לקריא לנו? כן. מכתב תודה למורה שלי, לפיליפס. לגיל, תודה רבה על זה שעזרת לי ולימדת אותי מתמטיקה, וחייבת לי את הידע ועזרת לי בהישגיי במתמטיקה, ולימדת אותי גם דברים מעבר לשיעור שלנו. ואני רוצה להגיד לך שמה שעשית בשבילי זה לא מובן מאליו. תודה על שהתנדבת ללמד אותי בלי שום תמורה, והראית לי דרך לחיים שצריך לתרום ולעזור, ואני חושב שעזרת לי מאוד בהישגיי במקצוע, ואני מודה לך על טוב לבך. סיכום, אני מקווה שעוד נשמע אחד מהשני או נתראה, אז תודה רבה, בר וקנין.